נדמה שזה אחד הפיתוחים הרפואיים שמושקע בו הכי הרבה כסף בעולם. ולא מדובר במשהו מציל חיים, אלא במשהו שמציל ממשהו אחר לגמרי, מקרחת. ליה אברמוביץ' בכתבה שבה היה מותר לה לומר הכל, שזירה, תוספות, השלמה, הכל חוץ ממילה אחת, פאה. בכל פעם שבני יורד מהקטנוע הוא מעביר מברשת אל השיער, אפילו כשהוא נכנס לביקור החודשי בסלון של אלברט. אוקיי, בוא תיכנס למחלקה 3. מה אמרו הבחורות על הפסים, לא אמרת לי? הביטחון יורד, בהתחלה, כי היה לי שיער מלא והייתי עושה פנים, אבו עגלות, אני זוכר גם. בני, בן 48, כבר השלים עם הקרחת שהשתלטה לו על הראש. שנים שהוא מגלח את השיער שנותר, אבל לפני חצי שנה החליט לנסות מראה חדש. כמו עניין של אסתטיקה, כמו שבחורות. למה עושות סיליקון? למה מתאפרות? אז גברים גם אני חושב צריכים לטפח את עצמם. הוא יכול לשים כל דבר למעשה, ג'ל, וקס, מוס, בא לו לעשות קוצים, בא לו לעשות איזה שביל הצידה, לצד הזה או לצד הזה, או לא משנה מה. רק למעלה. מה בת זוג שלך חשבה על זה? היא אהבה את הרעיון? היא בהתחלה התנגדה. מה היא אמרה? היא אמרה, לא, מה, פאה, מה, זה לא נראה, מה אנשים יגידו. אבל כששמתי את זה, את ההמומה. זה כמו מנהרת הזמן. ממש כמו מנהרת הזמן. הופ, הנה אני חוזר אחורה. מגיל 48, לגיל את תגידי. אחר כך את תגידי. חזרה בזמן. הבעיה העיקרית שלי בגדול זה פה. קצת יותר שיער. בחדר הסמוך יושב שמעון, רק בן 27. בכל יום שעובר פחות ופחות שערות מאתרות לו את מרכז הראש ויותר את הכרית. רוב האנשים עושים קרחת וזהו. אז אני צעיר, אני עוד יש לי שיער, רוצה ליהנות ממנו, יש לי איזה קטע שמפריע לי. אם אפשר לעשות משהו, אז אני אנסה, למה לא? הטכניקה שמיועדת למקרה שלך, כן. היא טכניקה שנקראת מילוי שיער. אני לא מדביק על הראש שלך איזשהו פאה. כאן לא תשמעו את השם פאה. זו שזירה, תוספת, השלמת שיער או מילוי. בכל הגדלים. אצלי המצב שונה. זה מה שרציתי לשאול אותך, זה אמיתי או שזה השיער שלך? לא, זה שיער שלי שקניתי אותו, אז הוא כבר שלי, אבל למעשה זה מילוי. כן. אין ברירה, אני תופס אותו בצורה שכזאת, כי אין לי שיער אחד לתפוס את זה, ואז אני תופס את זה עם קליפסים. אני לא יכול להגיד שמעו, יש לי סנאי על הראש, לא יודע מה. אבל אם ישאלו, כן, אז מה? אין אישה שתגיד שהיא לא אוהבת שיער אצל גבר. לא קיים דבר כזה, ואם יש אישה שאומרת את זה, היא פשוט לא דוברת אמת. אשתי שקרנית. לא, אשתך חסכנית. צוות הצילום שלנו, במקרה גם מאותגרי שיער, יצאו להגן על כבודם. עוד נפגוש אותם בהמשך, אבל העיקר ששמעון יצא מרוצה. בדיעבד, כאילו בוא נגיד שאם היום היה גדל לי שיער, לא נראה לי שהייתי מגדל, אולי קצת. אביב דווקא התחבב על המין הנשי בעקבות הקרחת, אבל סקרים לא מעודדים מראים שמתוך 10 נשים, 9 יעדיפו גברים עם שיער. גם אני באופן אישי מעדיפה גברים עם שיער. אני אוהבת אותו כך. פעם אחת יצאתי עם מישהו עם שיער בגלל לחץ חברתי, וזה לא היה זה. אני פחות אוהבת גברים עם קרחת. כן, למה לא? יש גברים שזה סקסי. הייתי יצאתי מישהו עם קרחת? לא.